שלום, לי קוראים אנה ואני אראה לכם מה שאני עשיתי ביחידת הלימוד. קודם כל נכנסתי לגוגל דרייב, קבצים ששותפו איתי, גוגל סייטס. כפי שאתם רואים, יחידת הלימוד שלנו עוסקת באולימפיאדה. יש לנו פה שלושה נושאים: מהי האולימפיאדה, ידע כללי על האולימפיאדה וההיסטוריה של האולימפיאדה. מה שאני עשיתי זה לעצב את החלק של ידע כללי על האולימפיאדה. בואו ניכנס. אוקיי, כפי שאתם רואים, מה שעשיתי כאן זה בעצם לעצב את הרקע על ידי לחיצת Change Image. יש פה המון רקעים יפים, זה מה שבחרתי. הוספתי טקסט על ידי לחיצה כפולה על העכבר השמאלי. הוספתי פה את הטקסט ושיניתי גם את הכותרת לכותרת משנית. הוספתי גם תמונה, שוב על ידי לחיצה כפולה על העכבר השמאלי, Image, Search, ופה חיפשתי את מה שמתאים לי. כפי שאתם רואים, היחידת לימוד עוסקת בכללים ובהגבלים של האולימפיאדה, על הספורטאים באולימפיאדה ובמדליות ומדינות העולם. מי זכה, איזה מקום וכו'. הוספתי פה גם קובץ של Word, כלומר של Documents. וזהו, ככה זה נראה. מקווה שאהבתם. תודה רבה.